יש רגעים בחיים שלא שוכחים. רגעים של שינוי תפיסת עולם. רגעים שחיברו בין מדינות. רגעים שמחים. רגעים מרגשים. רגעים של כאב. וחוסר הבנה איך העולם מתפקד כפי שהוא מתפקד. רגעים של מחלוקת, של בריאות, של כאב. רגעים שלא נשכח איפה היינו כשהם קרו. רגעים ששינו מאומה שלמה. ב-30.12 אירוע נוסף עומד לקרות. משפחת קנדי עוזבת לבריטניה. ואיך אנחנו נגיב? אולי בשמחה מתפרצת על נס שקרה? אולי סיפוק אחרי מהלך ארוך שחיכינו שיקרה? ואולי שמחה על בריאה חדשה של עם, של אומה, של בית. כמו שמשפחת קנדי עוזבת בית ועוברת לבית חדש, כך גם תהיה השמחה שלנו. שמחה עם רגש קטן של עצב של סוף, יחד איתה גם התחלה. ובכל מקרה, אם זה יהיה קשה מדי, אל תשכחו. טוב מאוד לזכור שבשום פנים ואופן לא מזריקים אטרופין. אי שלום איטל, את חסורה לנו.